ולוג מסיום 6. מה קורה? אז בפינת הוולוגמס שלנו, אז הסרטון שהיה בפתיח הקודם של וולוגמס, סרטון מ-2013, ממש בין הראשונים שלי, וקוראים לו פריטי החובה הבסיסיים שלי לקיץ. אני צריכה לעשות לכם סרטון שאני מגיבה לכל הסרטונים שלי מפעם. תגידו לי אם אתם רוצים לראות את זה? אז מי שענתה נכון, וואי, היא כל כך חמודה, היא כל וולוג מגיבה איזושהי תגובה מפרגנת, ואני כבר זוכרת את השם שלה. רק שתדעו שאני זוכרת את השמות שלכם, ואם יש לכם גם תמונת פרופיל, גם את זה אני זוכרת. מי שמגיב הרבה, אז זה כאילו כבר נכנס לי בראש. קרה לי הרבה פעמים שפגשתי כאלה שמגיבים לי הרבה בוולוגים, וזה היה ממש מגניב לפגוש אותם במציאות. כאילו, מהתגובה, אני רואה אותם באמת. למקסימה הזאת קוראים גיא חן. אז תודה רבה שאת תמיד מפרגנת. תודה בכללי לכל מי שנרשם לערוץ שלי. זה הזמן, אם אתם רוצים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שעולה ולוג חדש, אני מרגישה כאילו זה פזמון. זה כבר טקסט שאני אומרת בעל פה. אני אשמח שתפרגנו בלייק ותעזרו ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי ככה, כי זה עוזר. ואם הגעתם עד לכאן, שכנראה שכן, כי זה רק תחילת הוולוג, תגיבו בקבוק ענק. זה של ניקיטה. הוא לוקח את זה לחדר כושר ושותה מלא. חשוב, תשתו מים. האמת אני גם צריכה כזה לעצמי, כי לאחרונה, במיוחד בחורף, אני שוכחת לשתות מים וזה לא טוב. כביכול אנחנו חושבים בגלל שאין שמש וקר, אז אנחנו לא מתייבשים, אבל לא, עדיין, תשתו מים. לכו לקחת לעצמכם כוס מים, אני גם אעשה את זה. לחיי הבריאות, הכי חשוב. יש משהו שאני חייבת לעשות, וזה הזמן, כי כבר חורף, ואני עדיין תקועה בבגדי קיץ, חברים. לא יודעת מה איתכם. זה מפתיע מישהו שהארון שלי מבולגן? כי אני די בטוחה שלא. זה מה שאני אוהבת בוולוגים. תמיד כשאני מצלמת וולוג, זה נותן לי מוטיבציה לעשות דברים. גם כשאני לא מצלמת וולוג, אני עושה דברים, אבל כשאני מצלמת וולוג, אני עוד יותר עושה דברים, ואני מרגישה ממש פרודוקטיבית. תנסו את זה גם. אם אין לכם כוח, לא יודעת מה, לעשות איזשהו משהו, לסדר את החדר, לשתות כלים, אנא ערף. צלמו את עצמכם. מקסימום אל תשלחו לאף אחד. או תשלחו לחברים. האמת שהעליתי סרטון לערוץ הראשי שלי, אז עשיתי עם האחיות שלי סרטון שלם, שפשוט אנחנו נותנות טיפים למוטיבציה. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אתם גם לא חייבים להסתכל עלינו, אתם פשוט יכולים לשים את הסרטון בצד, ותוך כדי לעשות משהו ולהקשיב לנו. אז להלן, כל הבגדי חורף שלי נמצאים ממש כאן. כבר הספקתי לבלגן. פשוט כי הייתי צריכה ללבוש דברים חמים. הנה אמר שלי. אם אתם רוצים לרכוש אותו, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. וואי, אני מרגישה שעשיתי לכם כל כך הרבה ולוגים על סידור ארון, אבל אני שמה לב שבכל ולוג אני כאילו לומדת איך לסדר את זה יותר טוב, ואיך להיות יותר מועילה עם הזמן. האמת שיש לי פלייליסט שלם שלי מסדרת, גם את הארון, טיפוח, חיפור, אנא ערף. אם אתם רוצים לראות הכל, אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע. אני מוציאה את כל הבגדים מה הארון. אגב, אני מזל מוזניים, ואמרו לי שמזל מוזניים אלו אנשים מבולגנים. ואני כזה, אומייגאד. כן, אני מבולגנת. למרות שיש הרבה דברים שאומרים לי על המזל שלי, ואני אומרת, מה, זה לא נכון לגביי. גם יש הרבה דברים לגבי מזלות אחרים, שאני אומרת, זה נכון גם לגביי. אני לא יודעת אם להאמין לכל הדברים האלה של המזלות. מה המזל שלכם? והאם אתם מאמינים במזלות? אני מה זה לא מבינה בנושא הזה? מי שמבין מוזמן לחשוף את הידע שלו. אז אני בדיוק עכשיו מצלמת ולוג את יום 6 של וולוגמס. תמיד שעולה ולוג אז אני מודיעה לסטורי באינסטגרם, מוזמנים לעקוב. זהו, זה מאחורי הקלעים. פיניתי את כל החלק שלי בארון, זה הזמן למיין מה של החורף, מה של הקיץ, מה נשאר כאן ומה הולך למחסן. יצא לי חרוז. הילוך מהיר בבקשה. כשאני אומרת בבקשה אני מתכוונת לעצמי, כי אני עורכת את הוולוגים. אין לי איזה עורך או משהו כזה. אני לא יודעת אם אתם מצליחים לשמוע.
קודחים בחוץ ברמות כאילו כל היום קודחים, סבבה? קשה לצלם ככה ולוג כי אני לא רוצה שתשמעו את הקדיחות האלה, אני מקווה שאתם לא שומעים, תגידו לי אם אתם שומעים. בכל מקרה, נקווה שזה ייפסק ולא יישאר ככה עד סוף דצמבר. אז מיינתי הכל. זה הולך להישאר בארון, זה החורף, וכאן כל הקיץ, זה הולך למחסן. כי אם את שכחתי שיש לי גם את כל הבגדי חורף בתיקים האלה, אני אעביר את כל הבגדי קיץ לתוך התיקים האלה. מצד אחד אני אוהבת בגדי חורף, כי אני אוהבת אופנת חורף, וגם בכללי אני אוהבת בגדים ארוכים וחמים. מצד שני, אני לא אוהבת בגדי חורף כי הם נורא עבים. כאילו, הם תופסים את כל המקום בארון. מה אתם יותר אוהבים, בגדי קיץ או בגדי חורף? נראה לי שאתם כבר מכירים את המלתחה שלי בעל פה, מרוב שהראיתי את זה מלא. יש גם את הארון השני. הארון הזה, תראו איזה יופי, מלא מקום. אני אוציא עכשיו את כל הבגדים מתוך התיקים. אני מבינה שעכשיו הערכתי לעצמי את העבודה. כל הבגדים שנמצאים בפנים כבר מקופלים. הם מוכנים כאילו להיכנס לארון. אני כאילו פשוט מוציאה את כל הבגדים ככה זורקת לתוך הערמה. מתוקה, פשוט תקחי את הבגד ותשימי בתוך הארון. מיכל של העבר חסכה לך זמן ואת עכשיו הערכת לעצמך את הזמן. כרגע רוב התיקים עוד לא פתחתי, אז יופי. אני פשוט אכניס את זה לארון עכשיו. טן טרן! זה אחלה טריק דרך אגב. אם אתם מחליפים מהארון קיץ לחורף או חורף לקיץ, לא משנה מה, תקפלו את הבגדים ככה שכשתצטרכו להחליף, בום! זה יהיה מוכן, ואתם כזה, אני לא צריך לקפל שום דבר. כי אני של העבר דאג לאני של העובד. כמו שאתם רואים, הבגדי חורף תופסים כל כך הרבה מקום, שאי אפשר לראות מה יש מאחור. אבל בסדר, אני אסתדר. וואלה, אני גאה בכיפול שלי. בצד השני, תליתי את כל המעילים. אני ממש חוששת שהעמוד של למעלה ייפול, כי אתם לא מבינים איזה כבד זה, יש כאן כל מיני ג'קטים, מעילים, וזה גם של ליקיטה וגם שלי. אוי. תיכנס, מאמי. תיכנס, לא להתבייש. מי שמתבייש, מתייבש. תודה רבה. ערימת חורף אין, ערימת קיץ עדיין יש, אני אצטרך לקפל את זה. גם כאן. נכנסתי גם לכאן, מלא בגדים שלא נכנסו לשידות שלי בארון. עוד שינסים. מוש מוש. בוא נתחיל לקפל את כל הזהב הטהור הזה שנמצא כאן. לקפל. עכשיו אני אכניס הכל למזוודות. אני סיימתי להכניס הכל. טוב, הגיע אליי אורח הביתה. שלום שלום. היי היי. איך היה בעבודה? היה בסדר. גם לי היה בסדר. האמת שסידרתי את הארון היום הכי מהר שאי פעם סידרתי בחיי. נראה לי אני מתחילה להיות מיומנת בזה. נכון, הניסיון מגיע עם השנים. בדיוק. בא לי לטעום משהו שנראה לי מגרה. אבקה להכנת משקה בטעם שוקולד של מלט. וחטיף שוקולד כזה שהוא כמו ביסקוויט ובציפוי שוקולד. נראה אם זה באמת בטעם של השוקולד הזה. אני אישית אוהבת את השוקולד הזה, לא עפה עליו, אבל כן מחבבת אותו פלוס. אל תדאג ניקיטה, אתה מקום ראשון. תודה. אף שוקולד לא ינצח אותך. אפילו שוקולד פצפצים? לא, זה מנצח אותך. אני אתחתן עם שוקולד פצפצים, אתה תתחתן עם שוקולד לבן. לא. יש איזה ריח של שוקולד. ככה זה נראה. מסתבר שלא הייתי צריכה להוסיף בכלל חלב. יש בזה אבקת חלב. בוא נבדוק מה יותר טעים. שוקו רגיל או שוקו מלטרס. נו. בסדר. מה? טעים, אבל לא יותר טוב משוקו רגיל. מ-1 עד 5 מדרגת את זה 4. ולא, זה לא מזכיר לי את הטעם של השוקולד הזה. לא, פחות טעים משוקו, מה? ברור, כן. כמה נתת? 4? 3? לא, זה 3. אני אוהבת שכל מיני חברות שוקולד מנפיצות כזה. זה בטעם של מילקה, לא זה לא. סתם, יש פעמים שהם כן מצליחים לקלוע בטעם, וזה לא המקרה. הכנתי אורז, כמו שאתם רואים, הוא בצבע צהוב כזה, כי הוספתי טיפה אבקה
קצת קארי, שייתן לזה טיפה יותר טעם. תמיד כשיש עדים על המצלמה, זה מזכיר לי כאילו דמויות מלאכיות כאלה. תמיד שאני רואה אורז צהוב, אז זה מזכיר לי את סבתא שלי, זיכרונה לברכה, שהייתה מכינה לנו את האורז הפרסי שלה. הוא היה סופר טעים. אני חייבת לנסות להכין את זה, ביחד עם ניקיטה ועם התפוחי אדמה. וואו, יש כאן פרסים שיכולים להבין על מה אני מדברת. בכללי אוכל פרסי זה אימאלה ואבאלה גונדי. בוא נדבר על זה. למי שלא יודע, אני חצי פרסייה מהצד של אימא. וואלה, מתאים לי לאכול עכשיו את האוכל הפרסי של סבתא שלי. אבל אני צריך לנסות לשחזר את זה. למרות שאני אף פעם לא אצליח להגיע לרמה שלה, זה היה כאילו הרמה. בכללי, לא שייד לאימא שלי, אבל אין כמו האוכל של סבתא. אימא שלי מכינה אוכל מעולה, כן? יש משהו באוכל שסבתות מכינות? שזה הרבה יותר מיוחד. לא יודעת להגדיר את זה. אני מקווה שאימא שלי לא כועסת. את שף שלא תביני לא נכון, פשוט כשתהי סבתא, אז הילדים שלי יגידו שהאוכל שלך יותר טוב מהאוכל שלי. טוב, זה בטוח, כל אחד יכול לנצח את האוכל שלי. אני, זה לא משהו שאפשר להתחרות איתי, כאילו אתם אוטומטית מנצחים. וניקיטו שכין אוף. בתיאבון. תודה. ואנחנו נמשיך לאכול, שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש, ניפגש מחר.